עירית, ואני אעבור אלייך, אני רואה אותך חפצה, חפצה בכך. אני רוצה להראות לכם את... היום הייתה פגישה מאוד מעניינת עם תמונות של יאיר לפיד, יו"ר האופוזיציה, בנימין נתניהו, ראש הממשלה, ויוצא יאיר לפיד מהפגישה, ואומר כך, בואו נראה. אני חוזר עכשיו מתדרוך ביטחוני אצל ראש הממשלה. אמרתי לנתניהו שהאופוזיציה תיתן גיבוי לכל פעולה שזרועות הביטחון ימליצו עליה מול גל הטרור ומול אויבינו בכל הזירות. הגעתי לתדריך אצל נתניהו מודאג, יצאתי עוד יותר מודאג. חייבים להראות את זה ברצף, אז לפני שנעבור אלייך, אני רואה עכשיו שכל מיני ערוצי תעמולה למיניהם נהנים להראות אמירות של נתניהו כשיצא מפגישה ואמר את אותו דבר. אבל הוא אמר את זה באוגוסט, אחרי שהייתה איזו פגישת תדרוך על הנושא האיראני. בוא נראה איך אמר, מה אמר נתניהו אחרי שיצא מפגישת תדרוך עם לפיד בזמן לחימה. אנחנו בעיצומן של קרבות, אני כמובן נותן גיבוי מלא לממשלה, לצה"ל, לכוחות הביטחון. אני גם מחזק את תושבי הדרום על עמידתם האיתנה, ואני קורא להם להמשיך להקשיב להנחיות של פיקוד העורף, זה ממש מציל חיים. מה הם פני הדברים לגבי המשך המבצע כפי שאתה התעדכנת כרגע? אני קיבלתי עכשיו עדכון מפורט, שמעתי את הדברים בקשב רב, נתתי מניסיוני כמה עצות, לא רק לגבי ההמשך, אלא לגבי תחומים שונים. לגבי תחומים שונים, ואני חושב שהעצות האלה יכולות להועיל מאוד למדינת ישראל. כן, עירית. תראה, העניין של האכזבה מלמה אנחנו לא עושים, נותנים בראש ופותרים את כל העניין הזה, זאת אכן אכזבה, כי קורים דברים והדברים לא טובים, והתחושה שבאמת מדינת ישראל לא מגיבה, ושממשלת ישראל שהבטיחה להחזיר את הביטחון... אבל היא כן מגיבה. זהו, לא. כן מגיבה. אני אומרת, יש כמה דברים. אחד, כדאי, כל דבר שאתה עושה, עדיף שהוא יהיה בתנאים שנוחים לך ולא בתנאים שנוחים לצד השני, אם אתה רוצה להשיג תוצאה יותר טובה. ופה או שאתה סומך על נתניהו, שהוא יודע מה הוא עושה והוא ימצא את התנאים הטובים יותר להגיב בצורה שהיא תהיה יותר טובה, או שלא. ואם לא, אז ממילא אתה רוצה שיאיר לפיד יהיה ראש ממשלה. יש עוד דבר שצריך לתת עליו את הדעת. אחד הפערים הבלתי ניתנים לגישור, כשאתה צריך לבחור בין מה שמונח על השולחן לבין הפנטזיה שנמצאת בדמיונך לגבי הדבר, לגבי האוטופיה שאתה רוצה להשיג. בסופו של דבר, אנחנו יכולים לבחור רק את הממשלה האופטימלית מבין האפשרויות שמונחות על השולחן. אז אם תמיד צריך לזכור מה האלטרנטיבה, האלטרנטיבה זה שיאיר לפיד יהיה ראש ממשלה ואו בני גנץ, ואני חושבת שהייתה לה התנסות. אני חייב להגיד, אז אי אפשר לבקר את הממשלה אף פעם. יש פה המון סלחנות בפאנל. אפשר לבקר, צריך לבקר, אבל אני אגיד לכם מה, אני לא אסטרטגית. ברגע שאנשים אומרים למה לא עושים ככה ולמה לא עושים ככה, אני בסך הכל רק בחורה פשוטה עם תואר ראשון בפסיכולוגיה ופילוסופיה. ואני אומרת סתם להערכתי, שברגע שיש הרבה חזיתות שנפתחות נגד ישראל, ויש איזו בעיה קטנטנטנטונת של בצבא, שייתכן שיש טיפ-טיפונת, איזה טייסים פה ושם בנגיעות, ואולי איזה קצינים בכירים ומוסד ושבק, שאולי הדיקטטורה לא נוחה להם, אז אולי כדאי איכשהו לחשוב פעמיים לפני שאומרים, עכשיו את החבר'ה האלה אנחנו... אז את אומרת, הסרבנות היא התירוץ החדש לאי עשייה. ארי, אני כבר עובר אליך, אבל בוא נראה את התגובה של הליכוד לדברים שאמר יאיר לפיד. מצייר שבשעה שישראל נלחמת בשלוש חזיתות, ולאחר שראש הממשלה בנימין נתניהו הזמין אותו לעדכון ביטחוני מקיף, יאיר לפיד בוחר לעשות פוליטיקה קטנה, במקום לשדר מסר של אחדות ללא סייג מול אויבינו. יש עתיד הגיבו לתגובה, ונפתחה בבושקה של תגובות פה. יש לכם את זה? כן, לא נקבל הטבות מוסר על אחריות לאומית מהממשלה הכושלת מקום המדינה, שתוך שלושה חודשים פירקה את החברה הישראלית וחיסלה את ההרתעה מול חמאס, חיזבאללה, סוריה ואיראן. במקום לחפש אשמים ולהיות חלשים, הגיע הזמן שתתחילו למשול ולשמור. ממש, אני נזכר בממשלה הקודמת, רכבנו על חדי קרן ואכלנו טופי מעצים. כן, ארי. קודם כל, אני מאוד שמח שהפאנל הנכבד הזה, הימני, שכולם פה חברים שלי, מסכים איתי שיש לנהוג בדרך של מתינות. אותי זה מה שמטריד, ארי. אותי זה מה שמטריד. אני מאוד שמח, אני שואל מה היה קורה אם זה היה ממשלה אחרת, אם גם היו מסכימים איתי. לא, מתינות זה לפתוח במלחמה בזמן ובעיקר שנוח לך. כן, כן, מסכים איתי, מסכים, מתינות זה בסדר, אבל לא לפתוח עכשיו. אמרתי, אני אגיד את זה תמיד, מדינה איננה בריון שכונתי, מדינה אמורה לספוג מכות, להחזיר מתי שנוח לה. אני אגיד עוד משהו על סוריה, זה מה שהזכיר לי. אתמול ששמעתי שירו עלינו טילים מסוריה, נזכרתי בכל הפרשנים הביטחוניסטים שלפני עשור אמרו לנו, סופו של אסד קרוב, נכון? אז אף אחד לא מבין שום דבר וכלום.